מה שאני טרולי, פרק, כן. הנה הוא פה, הוא יושב כזה האמא. איתמר, אתה משוגע? לא יודע, שאני ארצי איתם בוסיים, זה סתם דופנם, אבל לא דופנם. כמה שנים אתה... רק הוא דיבר כמעט בכלל. כמה שנים אתה משוגע? אתה שאני אצבוך לך את הטלפון, אתה לא רוצה להירגע. דבר איתו. עומר, ראית בתמונות הפנויות עם חזוקה נגד הערבי? הערבי אני צילמתי את זה, נו. יאללה, אילה, משהו כזה. כן, וחזוקה גם עבד כמעט. לא מרגיש. כמה? מה אתה מצלם, יא הומו? מה אתה מצלם? אני רמת הענית שלמה הצלם, הומו. שמה, ראית היום עם חברה שלך. מי זה? למה?